ואנחנו במשחק כאשר מכבי חיפה בירוק תתקוף את השער שמימין במחצית הראשון. ועכשיו לא טוב, שמע, זה מצב לגול. מה זה גול? זה סופר מצב. קטן מוריד את הכדור, והנה קטן לוקח את זה, שם את זה בפנים. איזה שער של יניב קטן. ההגנה של ביתר התרשלה בהרחקה, ויניב קטן כובש את השער השלישי שלו העונה ומעלה את חיפה ל-1-0 כנגד תנועת המשחק. דקה 21, קרירי לא יכול לבעוט לשער, מצרף את טוואטחה בצד שמאל, טוואטחה ירוץ עם זה עד הקו, עדיין טוואטחה, עדיין טוואטחה, והרידו מבני! וזהו המשה ב-2-0, שער שכולו טוואטחה, טוואטחה, טוואטחה. איזו פריצה מסחררת של טוואטחה הצעיר מצד שמאל. הילד הזה יש לו מהירות סילונית עם הכדור ובלי הכדור, הוא מסחרר את המגן שלו ומצליח להגיע עד הקו כדי למסור. תראו איך זה קורה, פנימה, עם הרבה נחישות, ומגיע לכתובת הנכונה. עוד מסיון אחד, הפעם מיועד ללובו. החיפה עושה פשוט מטפח על השער של ארוש. הנה עכשיו 3-2, התאמות ללוי, מזלד את הכדור הזה לבן שושן, מצב טוב לבן שושן, ובועט את זה ושרנוב לוקח, וזהו שער עצמי של פיליאבסקי. רק דיברנו עליו לפני כמה דקות, הנה הוא בא והכדור פוגע בו ונכנס לשער. 2-1, ביתר בפוקס חוזרת למשחק. זה נכון שבפוקס, אבל לפעמים הפוקסים האלה, אתה יודע מה יכולים לעשות, יורם? אין, אין כמו פוקס. זה באמת פוקס, גם הפעיטה של בן שושן נעצרה בצורה טובה על ידי שרנוב. תראה, פעולה יפה של בן שושן, כדור לפינה רחוקה, הוא עודף כמו שצריך הצידה, אבל לרוע מזלו, הכדור פוגע בברך של פיליאבסקי ונכנס פנימה. קורה, 2-1. הנה את לובו. כמעט. סוף סוף פעולה טובה של אנד לובו. עוד חיפה עשה להם כאב ראש מצד שמאל כאן, נסה להיכנס בין שניים, והשופט שרק לעונשין. לא צריך לראות את זה עוד פעם, זה... טוואטחה נכנס בין שניים, השופט חכמון קרוב ושורק מהר מאוד ל-11 מטר. הוא היה ממש שם, מאחורי הכדור, הוא לריאל ארוש. ושלוש אחת. וממש היינו שני במשחק היום. פנדל נקי. זרק אותו יפה. זרק זרק. טוב, סדר. בין 23. החלוץ הצ'כני של טרק גרוש. מחליף את ערן לוי בכל ההתקפה. שתי דקות לסיום, 45 הדקות של המחצית השנייה. עזרא מעלה את הקרן הזו, הלכה טובה של המשה, אבל לא מספיק חזקה כדי להכניע את ארוש. הנה טוואטחה עושה את המרות שלו, כאילו הוא לא רץ מספיק היום. עוד קצת, עוד קצת, ועוד פישול, ועוד אחד בפנים, וזהו טורג'מן שכובש, וזה הרביעי של מכבי חיפה, ושוב מעורב בזה טלב טוואטחה. יש את זה בגדול לטוואטחה, אתה רואה גם את הפריצה, הוא מרים את הראש לפני שהוא מוסר. ותראה איזה יופי של טורג'מן. היה שווה לחכות האמת את כל המחצית הזו לכזה גול. טלב טוואטחה לוקח את חדד לסיבוב, איזה כדור נהדר הוא מוציא, וטורג'מן רק שולח את זה לרשת. רץ לאבא, משפחת טוואטחה שמחה מאוד, הולך להיות קרנבל לא קטן הערב בג'יסר א-זרקא. הטוב במגרש, הטוב במגרש. זהו זה, נסתיים כאן המשחק הזה. מכבי חיפה קוטשת את ביתר ירושלים ב-4-1. מכבי חיפה מאותתת, אנחנו בקרב, אנחנו בתמונה, אנחנו הולכים עד הסוף.